האוניברסיטה הפתוחה היא הגדולה בארץ עם קרוב ל-42 אלף סטודנטים. באופן פורמלי אין קביעות. לאף אחד, כולל לא לסגל הבכיר. באופן פורמלי מעריכים לסגל הבכיר מלי כל 5 שנים את החוזר. לסגל הלא בכיר מעריכים כל שנה. למנחים כל סמסטר. ההיררכיה פה מאוד מאוד ברורה. מפוטרים ומועסקים לכל 4 חודשים, כל סמסטר. כלומר, אני 15 שנה מפטרים אותי כל סמסטר ואז מלכים להעסיק אותי מחדש, מה שאומר שאין רציפות תעסוקתית, אין שום יציבות, אף אחד לא מבטיח לי שאני אעבוד, אני אקבל אותה משכורת בסמסטר הבא. כבר יש תנודתיות מאוד גדולה, שכר שלנו, של המנחים, לא עודכן קרוב ל10 שנים, שכר לשעה, אנחנו עובדים בעצם לפי שעות. אוניברסיטה הפתוחה מצאה דרך של להוריד לנו את המשכורת ואז לטעון שהיא מפרישה לנו בפנסיה, שנקרא פנסיה בלוף. ביוני 2008 התאגדו כ-1,300 עובדי סגל ההוראה, המנחים ומרכזי ההוראה בארגון עובדים חדש שנקרא כוח לעובדים, והתחילו מסע ומתן לשיפור תנאי העבודה שלהם ובעיקר להשיג הסכם קיבוצי, כמו שמקובל באוניברסיטאות בארץ. הסכמנו לדחות את המסע ומתן עד 5/10, והיום יש מסע ומתן בעצם קרוב ל3 חודשים. מבחינתנו המסע ומתן היה לשם קריטתו של הסכם קיבוצי, כפי שמקובל בכל האוניברסיטאות בארץ. מאחר והאוניברסיטה סירבה להתחייב להסכם קיבוצי, נאלצנו לפני כ-15 יום, האמת היום ה-16 היום, ה-16 להכריז על סכסוך עבודה. אני אגיד באופן כללי שהמסע ומתן מתנהל בחוסר תום לב, נקרא לזה כך. אם עברו 3 חודשים ולא קיבלנו שום דבר מהנהלה, שום הבטחה, שום דברים שציפינו לקבל, חוץ מההודעה בתחילת המסע ומתן, שבאמת דברים לא בסדר וצריך לתקן. מספר בעיות בתנאי העסקה. דבר ראשון, אפשר ללמוד מזה ש-11 שנה לא היה עדכון שכר. דבר שני, אנחנו מדי סמסטר מפוטרים. אנחנו מפוטרים לא בגלל שלא מרוצים מאיתנו, אנחנו מפוטרים בתור עניין מוסדי שמובנה בעצם העסקה. זה אומר שאין לנו שום רציפות בתנאי העסקה, לא בתנאים הסוציאליים, לא בביטחון התעסוקתי וכמובן שלא בוודק. אני חושבת שמגיע לאנשים שעובדים לאורך זמן במקום, שהמקום עבודה יכיר בזה שהם עובדים נאמנים שלו לאורך זמן. לאורך זמן אתה מקבל התמחות, אתה מקבל כלים שבעצם גורמים לעבודה שלך להיות טובים יותר. וזה מההגיונות שבגללם מעסיקים משלמים יותר טוב לאורך זמן, כי הם מקבלים עובדים יותר מקצועיים. אנחנו נשבות עד שיהיו הישגים ממשיים במסע ומתן. אני חושב שאם הנהלת האוניברסיטה הייתה מגלה פתיחות ורצון טוב באמת לפתור את הבעיה ולא לנסות ולשבור אותה, לשבור את העובדים שלה, כן? אז היינו יכולים להימנע מהשביתה הזאת מלכתחילה, כי אנחנו כמנחים אכפת לנו מהסטודנטים שלנו, אנחנו דואגים להם וכואב לנו שהם נפגעים. ההנהלה מהיום הראשון כל הזמן ככה מתחמקת מהאמירה הזאת, כן להסכם קיבוצי. הם אמרו, ולא התבשו לומר זאת גם בכנסת, שהם לא שוללים את האפשרות, כן? ואף אחד לא הצליח להבין מה עומד מאחורי כתב החידה הזה, כולל נציג המועצה להשכלה גבוהה, שאמר, אני לא מבין מה האוניברסיטה הפתוחה כל כך מפחדת מההסכם הקיבוצי, ואם אני קצת יוסיף אינטרפרטציה קטנה, מה כל כך מפחיד אותם להגיד כן, להתחייב על זה, לא ללכת סחור סחור ולנסות להתחמק. ב-19 לאפריל הכריזו עובדי סגל ההוראה על שביתה כללית. היום, לאחר כ-3 שבועות, השביתה טרם הסתיימה.